אשקלון, עוד סוף שבוע שבו מאות אלפי תושבים יושבים במקלטים ובחדרים המוגנים. צופה גם היום, היום ה-24 ללחימה, מטח קטיושות קטלני וכבד. More than 100 hitting northern Israel in just 30 minutes. אריה סופגת, צריך להגיד את הדברים בצורה ברורה, אולי הלחימה בצפון נמשכת, אבל העורף הזה, העורף כאן, ממשיך לספוג. נהריה, סוף שבוע שלישי במקלטים, בעיר מוקת הקטיושות, השהייה במקלטים כבר הפכה לשגרה. אנחנו שומעים עוד נפילות. יש לך הרבה. אנחנו מדברים על משהו בסדר גודל של כ-1,300 קטיושות רק במרחב הזה. נהריה עושה את כל מיטב יכולתה על מנת להגיע לכל אחד ואחד. ראש העיר, מר ז'קי סבג, ימים כלילות עושה על מנת לדאוג לתרומות. ראיתי נפילה של הקטיושה, ופה היו הזוג שראיתי אותם פה, תכף אחרי זה הם היו הרוגים, שניהם שוכבים על הרצפה. אנחנו לא יכולים לחיות כאן בצורה כזאת. כן, שנינו בלם לאוטו, עומד על הכביש. ראיתי את כל השם שלה. אין לנו יכולת כספית, המצב גמר אותנו לגמרי. חיים בחרדות, אני מבקש שתעשו משהו, תעשו משהו לגבי הילדים שלנו לפחות. עבדתי על שולחן משייש, מהעדף. הרגשתי פיצוץ אדיר, הרגשתי תקוי שוטף דם. אנחנו שלושה שבועות במקלט, אנחנו בחרדה עם הילדים מפרדים. הילדים התפרקו פה, התפרקו. אנחנו עוברים תקופה קשה. תמשיכו להיות חזקים, אמיצים. בעזרת השם, יהיו לנו הרבה שנים יפות. קיץ 2006 ייזכר במדינת ישראל בכלל ובנהריה בפרט במשך דורות רבים. בקיץ זה נורו יותר מ-4,500 טילים לעבר צפון מדינת ישראל על ידי ארגון חיזבאללה, יותר מ-1,000 פגעו בעיר נהריה. במשך למעלה מחודש ירה חיזבאללה 24 שעות ביממה. מדי יום זרו הטילים הרס רב בעיר. נהריה שותקה לחלוטין, רחובות העיר התרוקנו, החיים פסקו מלכת, התושבים המעטים שנשארו בעיר הסתגרו במקלטים, חיי החברה והמסחר שותקו, ונזק שמוערך במיליוני דולרים נגרם לתשתיות העיר ולכלכלתה. במלחמה כזו לא עמדה העיר נהריה מאז קום המדינה. עוז רוחם ועמידתם האיתנה של תושבי והנהגת העיר, אשר ניצבו בחזית המאבק, הם אלו אשר היוו את המחסום לעורף הישראלי.